זה הדגם של הסטודיו של פרידה קאלו ודיאגו ריברה, שתוכנן על ידי לואיס ברגן. לואיס ברגן ומריו פאני. זהו, פוחי, זה בשבילך, לואיס ברגן. זה הבית, זה הדגם של הבית. יפה יפה, אני מוכרחה להגיד. וזה זה היה הסטודיו שלהם, ולפי מה שהבנתי הם לא גרו כאן. הכל כתוב כאן בספרדית, כך שקצת קשה לי להבין, אבל מאוד מעניין. עדיין בבית, בסטודיו של פרידה קאלו ודיאגו ריברה, אני לא יכולה שלא לחשוב, כשאני מסתכלת על המרזבים, על הדימוי גם של טללקו, עם העיניים, עם העיגול והנקודה במרכז. זה מרזב. וזה מזכיר את העיניים של טללקו. ותראו את המדרגות האלה, כן. וזה הקאזה אי סטודיו של דיאגו ריברה ופרידה קאלו. התכנון של לואיס ברגן ומריו פאני, איטלקי. פשוט בית מדהים, בית מדהים. שלא לדבר על מה שיש בפנים, כן? טוב, התלחלתי בטללקו ונסיים בטללקו.